שאר הכוונות דרושי חג הסוכות, דרוש ג' עמוד רצ"ט טור ב'. בעניין הימים שבין יום הכיפורים לסוכות וגם כל חטא ימי החג, למה אומר חטא? למה לא זין? כי כולל גם את שמיני חג עצרת. בסדר נכון ובוא נבהר בארוכה מתחילת יום ראש השנה ויום כיפורים, ודע כי להיות כי ביום ראש השנה נברא העולם, לכן חוזר להיות ביום ראש השנה שבכל שנה ושנה כעניין מה שהיה ביום ראש השנה שבו נברא העולם. כמובן צריך להוסיף מצד מציאות האדם, כי העולם נברא רק בשביל האדם, ולכן ביום שישי של בריאת העולם שבו נברא האדם, אז נקרא שנברא העולם. ולכן ביום השישי של בריאת העולם הוא ראש השנה. והוא כי חוזרים זון לעמוד אחור באחור, וצריכים נסירה וחזרת פנים בפנים. וזה נקרא חיבוק השמאל, שזה נסירה. וחיבוק הימין ונישוק, שזה זיווג רוחני, וזיווג שזה זיווג יסודות, זיווג גופני, וזה נמשך מראש השנה עד חטא עצרת. טעם אריכות זמן זה יתברר לכמן בעניין התפשטות החסדים מצד אמא בנוקבה דזעיר אנפין. והנה, מיום ראשון של ראש השנה עד יום הכיפורים, ואם נדייק נאמר עד ערב יום הכיפורים, נצרים כל י' ספירות של רחל נוקבה דזעיר אנפין מאחורי, ואז בערב יום הכיפורים נגמרה מלאכת נסירתה. דהיינו קיבלה עצמאות השלמת כלים דחיה. ונמצא שלא הייתה ראויה לזיווג, ולכן בכל אלו הימים שבין ראש השנה לחטא עצרת כל הזיווגים כולם הם ישראל או יעקב עם לאה. למה? כי רחל, שהיא נוקבה נפרדת, עדיין אינה ראויה לזיווג. והנה כל הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים מבחינת שמאלו תחת לראשי. מה זה שמאלו תחת לראשי? זה עניין חיבוק השמאל, השלמת כלים. השלמת כלים דנוקבה. והעניין הוא כי עניין הנסירה הוא עניין דחיית הדינים הקשים שיש באחוריים של הזכר. וניתנה בנקבה. ונשאר הוא חסד ונוקבה כולה דין. כדי לבשם ולמתק הדינים שבנוקבה הוא מחבקה בשמאלו, כאן עוד. כי אין הדינים מתבשמים אלא בשורשם. מה זה אין הדינים מתבשמים אלא בשורשם? שורש של כל הדינים באופן המקורי הוא הבורא יתברך. כי הבורא ברא יש מאין את הרצון לקבל, שהוא נקרא דין. לאחר מכן שורש הדינים בא מהבינה, שהבינה היא רצון להשפיע, שמולידה את הרצון לקבל, או מגלה את הרצון לקבל. בינה דינים מתאר עם מינה. וכן הלאה, אם ככה אנחנו רואים שמהזכר יוצא צד הנקבה הזאת. איפה הם מתבשמים? איפה צד הדין הזה מתבשם? בשורש. אנחנו רואים שהשורש של הבריאה הוא דווקא שם הוויה. אבל הגילוי של הבריאה שבא במקור שלו משם הוויה, יכול להתמתק בשם הוויה. מה זה המיתוק שלו? קבלת מידת השפעה.
אז דין הוא רצון לקבל. איפה דין מתנתק? הרצון להשפיע. איפה הרצון להשפיע נמצא? בשורשו. זאת אומרת, בזה שבראת הרצון לקבל, זאת אומרת שיש שם גם נקודת השפעה, בשורשה, אחרת לא היית בורא את הרצון לקבל. אז האדם צריך לדעת שאם הוא אנוכי, יש בו שורש של רצון להשפיע. רק שמה תהיה המתקה. אם ידע לקחת אותה משם. אבל לזכור מה זה דינים מתבסמים אלא בשורשם. אין הדינים מתבסמים אלא בשורשם. דהיינו, ביסום זה השפעה. בשורש יש מידת השפעה, ודין זה רצון לקבל. רצון לקבל אינו מקבל השפעה אלא בשורשו. והנה שורש הדין של נוקבה הוא שמאלו דזעיר אנפין, ולכן מחבק האחוריים של הנקבה אשר שם ניתנו כל הדינים. על ידי הנסירה הוא מחבקה בשמאלו. ואז מתבסמים ונכנעים ונמתקים. איך זה שהשורש של הרצון לקבל הוא שם ההמתקה שלו, איך זה צריך לבוא לידי ביטוי בשימוש הנכון ברצון לקבל? שהוא נכנע תחת הרצון להשפיע. שכל הפעולה שלו היא רק בהתבטלות ממטה למעלה, שכל פעולתו היא אמונה ביראה. וביאור עניין החיבוק הזה עניינו כנ"ל בדרוש השופר. כי ביום ראש השנה בעת הפלת הדורמיתא והשינה עליו, על זעיר אנפין, הם, הזון, יוצאים המוחין שלו עם לבושיהם שהם נהי דאימא, שהם נקראים לבושי מוחין, ההגיונות שבהם מתלבשים המוחין, ויוצא מתוכו, יוצאים מתוכו ונשאר ישן. ואז טרן מוחין תחורין שהם חוכמה ויתרא דחסד נשארים בלתי לבושיהם בבחינת אור מקיף על ראש זעיר אנפין, וטרן מוחין נוקבין בינה ויתרא דגבורה מתלבשים תוך ההוד דבינה בלבד, ונכנסים תוך נוקבה בבחינת מוחין. מה קרה? טוב, נראה עוד קצת ואני אסביר. בעניין לקראת הנוקבה יתרא דגבורה זו היא נקראת בלשון חיבוק השמאל. כי על ידי זה מתמתקין הדינים שלה, כנזכר באופן, כי בזמן הדורמיתא, אז בא עניין חיבוק השמאל, דהיינו לשורש, ואז הדינים שלה מתבסמים, ואז הוא זמן הנסירה. וג' בחינות אלו נעשו יחד. יחד רוצה לומר באותו עניין, אחד אחר השני וכולם בעלי עליון. כי על ידי הדורמיתא אין יניקה. לנוקבה על ידי הזכר, ואז נפרדים מאחוריהם וננסרים, ואז נכנס תיתרא דגבורה ובינה דזעיר אנפין בסוד מוחין אליה. וזה סוד חיבוק השמאל והבן זה היטב. כדי שיהיה חיבוק השמאל, כדי שתהיה השלמת כלים לנוקבה, הוא צריך לתת לה את בחינת השמאל שלו. בחינת השמאל שלו הוא בחינת מחזה ולמטה שלו שנקראים כלים דדהי. החיבוק שלו אותה מצריך ממנו לעשות הפרדה מה ימין אצלו ומה שמאל אצלו. זה מתבטא בכך שיש לו נוקבה שמחזה ולמעלה ונוקבה שמחזה ולמטה. נוקבה שמחזה ולמעלה זה נקרא בהמשך בחינת לאה, מידת השפעה, חסדים מכוסים. ונוקבה שמחזה ולמטה
זה מבחינת רחל, היא תהיינו כבר נפרדת, זה חסדים מגולים. לכן החיבוק בשמאל זה אומר חיבוק שלה במחזה ולמטה, שמשם היא מקבלת את בחינת השמאל. שם היא מקבלת את הדין, משם נהיית הנסירה. וביום הכיפורים כבר היו צפירות שלה, השלמת כלים דרחל, ננסרו. ממתי? מערב יום הכיפורים. ולכן בתחילת יום זה, יום הכיפורים, עולה מדרגה אחר מדרגה אל אמא הילה בסדר ה' התפילות כנראה. אבל הוא אמר שמגיע עד יחידה. לכאורה הייתה צריכה להגיע עד עתיק. עד ערך חנפין בכל אופן. כן, אבל הכל מצד אמא. כי העליונה שלה ביום טוב לא מגיעים יותר. זה פחות משבת. אבל זה רק בתחילת העלייה. ובחזרת נוסף אז נגמר עלייתה שם. ועניין עלייתה שם הוא בסוד ואבן אשר מלוקים את הצלע. כי שם היא מתקשטת בקישוטין ולוקחת, היי גבורות מינים מעצמה שלא על ידי זעיר אנפין, כשהם עולים להיכל אבא ואמא, אז היא מקבלת השלמת כלים. חוכמה ללא חסדים. כמו עד עתה בראש השנה ובנילה, נעשה גם החותם של היסוד שבה, שהוא הכלי שבו נתונים המן, שהם הגבורות שלקחה מאמא. כבר נתבהר לעיל כי החותם הזה איננו היסוד עצמו שבה. אבל היסוד עצמו, זה צריכים ללמוד בהושענא רבה. יש כמובן גם את החותם של יום הכיפורים, שהוא חותם היסוד.